next to my dad. I hope they're getting on. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצאי מנוחה נכונה, תחת כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר רקיע מזהירים, את נשמת נחמה בת חיים בזלדה שהלכה לעולמה, בעבור שאנחנו מתפללים בעד אזכרת נשמתה, בגן עדן דהי מנוחתה לכם ברחמים, יסתיריה בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתה, אדוני הוא נחלתה. ותנוע בשלום על משכבה, ונאמר אמן. ריבון תעשה קדיש, יתגדל ויתקדש מרבה, ועמד יברח ירושי וימליך מלכותי, חייקון וגמלכון, חיי לכל בית ישראל, בעגלה בזמן קריב ומרומי. איש ורבה מברך לעולם ומעמיה, יתברך וישתבח ויפאר וישמם ויתנשא, יתהדר ויתעלה ויתעלה ושרה לקדושה בריחו, לילה מכל ברכתה ושירתה, ושפתה ונשמתה, דמיין ועמד ומרומי. איש נמה רבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ומרומי. ועשה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל.